אפתח בהתנצלות. הייתי אמורה לפגוש אתכם לפני שבועיים, ועשיתי דבר שאני מאוד לא רגילה לעשות, ביטלתי את ההשתתפות. הסיבה הייתה ההפגנה שהייתה בבית שמש, התבקשתי לשאת בדברים, וזה היה בלתי אפשרי לחלוטין באטמוספירה שהייתה אז, ונוכח חשיבות העניין שלא להגיע להפגנה הזאת, אז התנצלותי העמוקה בפניכם, גדי, מומי, וגם אתם כמובן. ובהזדמנות הזאת מילה על הדרת נשים, היא לא רלוונטית לדברים שאני אומר בהמשך, למרות שיש אצלנו נטייה תמיד לשים את הכל בקערה אחת ולערבב את זה לסלט אחד גדול, אין קשר. אנחנו חיים בעידן שבו אג'נדה רודפת אג'נדה, יש כאן תצוגת אופנה של אג'נדות. שקפת עולם בסיסית, מכוננת, שאיתה אתה הולך במרחב, ולא משנה באיזה עיסוק אתם עוסקים, זה דבר שהולך ומתשתש, בעיקר בעולם הפוליטי שאני חיה בו. זה יכול להתחלף תוך שבוע, תוך שנייה, כל הכותרות עוסקות רק בזה, זה הדבר הכי חשוב שהוא בנפשנו, וכולם מתעסקים רק בזה. ואז זה דואך ונעלם ומגיעה אג'נדה חדשה הבאה בתור וכולם רוכבים עליה. שמעתי אגב לפני פרק זמן מסוים לא ארוך פרש מהמערכת העסקית מישהו שהוא עכשיו כל מי שפורש מאיזשהו מקום הוא הופך מיד למתאור חדש בפוטנציאלי בשמי הפוליטיקה והמראיינת שאלה אותו בכובד ראש מה הבעיה הכי חריפה ועמוקה שיש בחברה הישראלית כי הוא כבר רמז שפניו אל החיים הציבוריים. אז הוא חשב ואמר, חשב עמוקות ואמר הדרת נשים. עכשיו למה? כי באותו שבוע הייתה הדרת נשים וזה היה הדבר שהיה האג'נדה הסקסית ביותר. עכשיו ההקדמה הזאת לא נועדה חלילה להגיד שהדרת נשים הוא עניין שולי וזניח. אני פמיניסטית. הרבה מאוד שנים. מגיל 14 אני פמיניסטית. יום בהיר אחד בגיל 14 נעשיתי פמיניסטית. זה היה ביום הראשון של הלימודים בכיתה ח', כשהפרידו את הבנות לשיעור תזונה וכלכלת בית ואת הבנים לחקלאות. וזה לא נגמר בזה. המורה לתזונה רשמה, נכנסה בסערה לכיתה ורשמה על הלוח תפקידי האישה נקודותיים. לגייץ, לבשל, לחבס, לנקות, לטפל בילדים וכן הלאה. לא הכרתי את המילה פמיניזם, אבל אני זוכרת את החרון שעלה ואת הזעם ותחושת אי הצדק, וקמתי ואמרתי לה שאני מאחלת לעצמי עתיד קצת יותר מעניין. יצאתי מהכיתה ולא השתתפתי בשיעורי תזונה וכלכלת בית עד סוף השנה, ומאז אני פמיניסטית. פמיניזם הוא מאוד לא סקסי, זה תמיד אג'נדה שבשולי סדר היום המרכזי. הוא גם מקומם, הוא מרגיז, הוא קריאת תיגר על הסדר החברתי הקיים, פמיניסטיות הן מעצבנות, הן כוחניות וכן הלאה קלישאות. והרבה פעמים אני גם, בגלל שאני פמיניסטית כל כך הרבה שנים, והפמיניזם שלי הוא באמת לא מבודד במרחב, אלא הוא חלק מתפיסת עולם סוציאל דמוקרטית מאוד עמוקה ורחבה של שוויון בין האדם בכלל. עד שאני מרפא לפעמים, אני אומרת, טוב, די, בסדר. עסקתי בזה מספיק שנים, וגם נורא קשה כל הזמן להחזיק את סדר היום הפמיניסטי בתוך הליבה של השיח הציבורי, כי הוא באמת תמיד בשוליים. מבחינתי, כשנושא הדרת הנשים, ואני דווקא אוהבת את השימוש הזה, הדרה זה בכלל מתחום הסוציולוגיה, פתאום זה חודר אל השיח הקונצנזואלי, וכולם הדרה, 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 פתאום זה מטבע לשון מקובל. בעיניי זאת הזדמנות מאוד גדולה. כשפתאום זאת האג'נדה האופנתית באותו שבוע. אני לא מתייחס לזה בביטול, אני מתייחס לזה כאל הזדמנות גדולה מאוד להביא את השקפת העולם שלי ולדבר על פמיניזם ולהרחיב את היריעה ולא להתעסק רק באופן הקיצוני ביותר של הדרה כפי שהוא התרחש בבית שמש עם מדרכות נפרדות לנשים, שזו סיטואציה שהיא לקוחה מסרט סיינס פיקשן בכלל, או מתקופות אפלות בהיסטוריה שבהן אסור היה לקבוצת אוכלוסייה מסוימת בגלל הג'נדר שלה או בגלל מוצאה או בגלל צבעה ללכת על מדרכה מסוימת או לשבת באזור מסוים של האוטובוס. אז בשבילי זאת הזדמנות לקחת
אירוע שהוא כל כך קיצוני, והוא מצליח להרים את כל החברה הישראלית ולהציס אותה ולכנס אותה סביב סוגיה שהיא חשובה, זו הזדמנות להרחיב קצת היריעה. ולכן הברזתי לכם. זה היה נאום התנצלות מאוד מאוד ארוך. היום בכנסת היה דיון המי יודע כמה במספר על אחיות בריאות התלמיד. זה היה אחרי שבלילה סגן שר הבריאות ליצמן ביטל מכרז שנעשה עם קבלן שהמדינה מתקשרת איתו לצורך שירותי בריאות תלמיד. לפני משהו כמו 8 שנים הוחלט להפריט את בריאות התלמיד. עכשיו, מה זה בריאות התלמיד? בריאות התלמיד זה אותן אחיות בתי הספר, שפעם היו חיזיון נפרץ. אני, כשהייתי ילדה והייתי נפצעת, או לא הרגשתי טוב, והייתי הולכת מיד לחדר האחות. ישבה בו תמיד האחות, היה לה את כל המכשירים, היא מיד מדדה חום, בדקה, שאלה, חקרה, נתנה כדור אם היה צריך, או הזעיקה את ההורים אם היה צריך. כמובן, עסקה גם במעקב גדילה, ובמתן חיסונים בצורה מסודרת לכל ילדי בית הספר. גם היא הייתה אוזן קשבת לילדים מוכים ולילדים שהיו במצוקה. כתובת טבעית והגיונית, והייתה חלק ממערכת החינוך. ויום בהיר אחד החליט מאן דהוא שצריך לייעל ולשפר את השירות, ככה קוראים לזה. פעם לא אומרים בואו נפריט ונעביר לחברות פרטיות שירות שהמדינה חייבת לאזרחיה, אלא תמיד קוראים לזה ייעול ושיפור השירות. והשירות הופרט, השירות, בעיניי זה לא שירות, זה מחויבות בסיסית של המדינה לאזרחיה, רפואה מונעת וחיסונים. אגב, שמה של ישראל יצא לתהילה בזכות רמת הרפואה המונעת שלה. קיבלנו את פרסי ארגון הבריאות הבינלאומי. אנשים באו ללמוד איך אנחנו עושים את זה. הרפואה המונעת שלנו הצטיינה והתבלטה בגלל 2 המצאות ישראליות. טיפות חלב ואחיות בריאות התלמיד. שפשוט הביאו לרמת רפואה מונעת מהגבוהות ביותר בעולם, עם תמותת התינוקות הנמוכה בעולם, והכל במדינת מאגרים שבונה את הכל מהר מהר מהר, ובחופזה ולכאורה לא באיזה, בפרק זמן היסטורי שבו דברים נבנים בצורה מסודרת. באמת היינו מצטיינים בזה, באמת. והנה השירות הזה הופרט, ואחיות בריאות התלמיד הפסיקו להיות עובדות של משרד הבריאות או של משרד החינוך. הוא יצא למכרז וזכו בו קבלני כוח אדם. פשוט מאוד. מי שנתן את המכרז הכי זול זכה. זכתה בפעם הראשונה, זכתה האגודה לבריאות הציבור. אל תיתנו לשם לבלבל אותו, לבלבל אתכם. אין שם אגודה, אין שם בריאות ואין שם ציבור. זה קבלן לכל דבר. פשוט קבלן עם שם מכובס. והחל מהרגע הזה גם החליטו באוצר, הרי תמיד יש את הרפרנט הגאון שרוצה להראות שהוא יודע מאיפה לקצץ, גם תקציב, מעבר להפרטה, גם התקציב התחיל לרדת. אני הפכתי להיות חברת כנסת לפני 6 שנים, ראיתי כבר בתקציב שהיינו צריכים לאשר, תקציב ביבי של 2005, שאושר ב-2006, ואחר כך בתקציב 2007, שבכל שנה, כמו סוס שנותנים לו לאט לאט פחות ופחות אוכל, גם יורד התקציב למכרזים של אחיות בריאות התלמיד. ובלית ברירה גם נאמרו את דברים שאסור שהשירות יהיה מופרט, אבל כמה חברים בוועדת הכספים ניהלנו על בסיס קבוע, קרב מאסף להוסיף תמיד עוד כמה מיליונים ולריב עם האוצר שלא יקצץ 17 מיליון שקלים, אלא שיקצץ רק 11 מיליון שקלים. זה, אגב, אני רואה חובה לעצמי לריב על הדברים הקטנים האלה, במקביל למלחמה הגדולה נגד ההפרטה. כי אי אפשר לעמוד מהצד ולהגיד, אני לא אתעסק בכלום עד שהעולם יהיה מושלם, או עד שההפרטה תתפסק לחלוטין. חייבים לעבוד בכמה זירות, גם בזירת החזון והאידיאולוגיה, וגם בזירת העבודה היומיומית, גם למזער נזקים, אין ברירה. כלומר, אני לא שייכת לאסכולה של לחכות שהמצב יהיה ממש ממש גרוע כדי שהוא יהיה יותר טוב. וגם לא לאסכולה של עולם ישן עדי יסוד נחריבה, אלא לאסכולה של תיקון, הבראה, שינוי, החלמה, רפואה, במובן המבנה. על כל פנים,
השירות הזה ששמו יצא לתהילה ברחבי העולם הלך והידלדל והגיע לתת רמה. נכון להיום 30% מהתלמידים לא מחוסנים. האחיות נדרשות לבצע פעולה ב-40 שניות. פעולה, כלומר חיסון. זה סרט נע, ואם ילד בוכה, או אם מתקשים לתת לו זריקה, אז אחר כך גם יכנסו אותה ויורידו לה מהשכר כדי לתמרץ אותה להיות יותר יעילה. אין דבר כזה יותר אחות בית ספר, הן עודדות מבית ספר לבית ספר. כבר אמרתי, 30% מהילדים לא מחוסנים. המשמעות של זה היא לא רק, התנערות של המדינה מאחריות לדבר בסיסי שהוא רפואה מונעת. זה באמת חלק מהתפקידים הבסיסיים, המרכזיים של מדינה בעולם המערבי. רפואה מונעת טובה. המשמעות של זה, זה גם טמטום כלכלי בסופו של דבר. כי זה לראות את השקל שמתחת לפנס, ולא להסתכל 3 שנים קדימה, או 10 שנים קדימה, או אפילו 15 שנים קדימה. זה מה שחובה על מדינה לעשות, להסתכל לא רק 3 שנים קדימה, אלא גם על הדור הבא. הרי מה המשמעות של זה ש30% מהתלמידים לא מחוסנים? זה אומר שבבום אחד, בשנייה אחת, יכולה להתפרץ מגיפה. היא תתחיל בכפרי הבדואים, שם בכלל אין חיסונים, היא תגיע שוב אל הפריפריות ואל המקומות שהחיות מתקשות להגיע או לא רוצות לעבוד בשכר העבדות, והיא תתפשט לכל הארץ, ומסה אדירה של חולים תיפול על מערכת הבריאות שממילא שחוקה ומופרטת בעצמה. הרי העלות של זה תהיה כבירה, זה יהיה משבר כלכלי. כלומר, גם כלכלית יש כאן טמטום וחוסר ראייה והסתכלות קדימה. אגב, מחקרים, כל מחקר שנעשה מראה בערך את אותן תוצאות, שכל דולר שמשקיעים ברפואה מונעת נותן במיידי $5 ובאופן עקיף $11 למערכת. אבל אצלנו, אובר חריצות וצרות המוחין והטווח הקצר של ההסתכלות של פקידי האוצר, ואני אומרת פקידי האוצר, למרות שתמיד אני גם מסתייגת מעצמי, ואני אומרת שבסופו של דבר נבחרי הציבור, שר האוצר, הוא שמכתיב את המדיניות, אבל כן, יש אסכולה של פקידי האוצר, שמידת השליטה שלהם במערכת היא באמת מצמיתה, מנציחים את הדבר הזה. וכאן אנחנו רואים דוגמה קלאסית להפרטה, הפרטה פרופר. זה אומנם משרד הבריאות ממשיך לכאורה לפקח, אבל בעצם יכולת הפיקוח נשמטת מידיו מהרגע שהוא עשה אאוטסורסינג לשירות הזה. אנחנו רואים דוגמה קלאסית להפרטה שכמו שאמר גדי ובצדק רב, עברה מבלי משים. מבלי משים, ציפור לא צייצה, חבר כנסת לא זעק, עיתונאי לא כתב, שום ויכוח בסלון לא היה על זה, טוקבק לא נכתב כי לא היו טוקבקים, סטטוס בפייסבוק לא נכתב, כי לא היה פייסבוק, אבל לא היה ולו גרם אחד או שנייה אחת של דיון ציבורי. עכשיו, כך התנהלו כל ההפרטות, ואני רוצה להסביר לכם למה זה עבר בלי דיון ציבורי. זאת התזה שלי, כן? אנחנו פשוט היינו עסוקים כל השנים האלה. אתם כבר קצת פחות, אתם דור מעורר תקווה. זה שינוי של השנים האחרונות, אבל עד לפני שנים מעטות מאוד, כל הדיון הציבורי, הערכי, המוסרי, הפוליטי, כל דפוסי ההצבעה וכל דפוסי ההפגנה, תמיד התנקזו סביב הסוגיה המדינית. תמיד, תמיד. על זה הלכנו להפגין, על זה הצבענו בקלפי, על זה רבנו בימי שישי בסלון. על שתי מדינות לשני עמים, או ארץ ישראל, המדינה לנצח לעולם לתמיד ולעולם ועד. על זה, לא על שום דבר אחר. עכשיו תשמעו, זה נורא חשוב. סוגיית המלחמה והשלום היא סוגיה חשובה. אנחנו מדינה קטנה מוקפת אויבים, נאבקת על חייה, אנחנו כמהים לשלום, אנחנו נאלצים לעתים לצאת למלחמה. ברור שמדובר בסוגיה מרכזית וקיומית, אבל רק על זה, רק על זה. שום דיון אחר, על שום דבר. תחשבו כמה זה מוגבל. וכמה הדיון הבלבדי, אך ורק על הסוגיה המדינית, כמה הוא הפך את הציבוריות הישראלית לריקה מתוכן. לא נדון שום נושא אחר, שום דבר. והפרטות האלה, כמו שאמר גדי ובצדק, התרחשו מתחת לאף שלנו, בלי שום דיון ציבורי. עכשיו נגיד שהפרטות זה טוב.
אני חושבת שהן מפוררות את המדינה, ותכף אני גם אסביר מדוע ומה גבולות ההפרטה. אבל נגיד שזה טוב. זה לא, מהפכה מבנית כזאת לא ראויה לדיון ציבורי? לדיון מוסרי? אבל כלום, פשוט שום דבר. לפני 15 שנה החליט מישהו, גאון אחר באוצר, שגם הטיפול בקשישים, ניצולי שואה, פגועי נפש, לא צריך להיות יותר באחריות המדינה. אפשר לעשות אאוטסורסינג. היה מכרז לשלושה מעונות לקשישים, ניצולי שואה, פגועי נפש, והשירות, השירות, כן, שירות, הופרט. תחשבו כמה זה מנובל וכמה זה נורא. אם יש איזושהי אוכלוסייה שמדינת ישראל יש לה אחריות מוחלטת כלפיה, כמדינה, כריבון, אלה ניצולי השואה, פגועי הנפש החלשים, שבעודים ומוצלים מהטרגדיה הקשה ביותר בתולדות העם היהודי בפרט ובתולדות האנושות בכלל. והפרטנו את זה. פשוט הפרטנו את זה. אגב, גם זה הלך לאגודה לבריאות הציבור, זה מונופול, קבלן שהוא מונופול. אחר כך עבר עוד כמה קבלנים. כאן אני אציין בסוגריים, שנעשה, זה, היסטורית, זאת הפעם הראשונה ששירות הולאם בחזרה. זה קרה לפני שלושה חודשים כשההסתדרות אימה להשבית את המשק על רקע עובדי הקבלן, והאוצר בתור תשורה למנחת פיוס לקראת המסע ומתן, נתן להסתדרות את ההלאמה מחדש של אותם מעונות לניצולי שואה פגועי נפש. אז זה חוזר למדינה עכשיו, אותם שלושה... אותם שלושה מוסדות, וזה נשאר אירוע בדיד על רקע ההפרטה שנמשכת כל הזמן בלי הפסקה. תכף אני אסביר לכם איך היא נמשכת ברגע זה ובשעה הזאת בלי הפסקה. עכשיו תראו, יש ויכוח לגבי ההפרטה. אני סוציאליסטית. אני סוציאליסטית באמונה ובהגדרה, אבל אני סוציאל דמוקרטית באופן פרגמטי. כלומר, אני מאמינה בשוק חופשי ובתגמול כישרון ובהון כשהוא מבורך והוא הון שהוא יצרני ומועיל לחברה, אבל אני מאמינה במקביל באיזון שבין שוק חופשי לבין מדינה חזקה, ריבון שהוא חזק, מדינה שיש לה שליטה בלבדית על חינוך, על בריאות, על משפט צדק, על ביטחון חוץ, על ביטחון פנים, על עוד שורה של נושאים שהם בבעלותה בלבד, ויש לה כוח נוסף, והוא כוח של רגולציה על השוק החופשי. מה זה רגולציה? רגולציה זה שכר מינימום, זה רגולציה. רגולציה על הג'ונגל של שוק ההון, רגולציה. אגב, גם חוקים בכלל מתחום הפלילים זאת רגולציה של החברה האנושית. אז זאת השקפת העולם שלי. לו הייתם שואלים אותי, למשל, הפקת הגז הטבעי הייתה צריכה להיות בידי המדינה. כמו בנורווגיה. למשל, בידי המדינה, המדינה יודעת יפה מאוד, הרי תמיד אומרים לנו, המדינה לא יודעת לנהל, אתם בטח מכירים את המשפט הזה, המדינה לא יודעת לנהל. מה זה לא יודעת לנהל? הבן שלי משרת ב-8200, הוא לא מספר לי כלום, כל מה שאני יודעת על 8200 זה ממקורות אחרים, יחידה מדהימה, עם יכולות מדהימות. של תבונה אינסופית, המצאה אינסופית, טכנולוגיה שהדמיון לא מצליח בכלל להבין. החיילים שמשרתים ב-8200 הם מבריקים, היכולות שלהם מדהימות. זאת באמת יחידה מדהימה. המדינה מנהלת אותה. מנהלת אותה מצוין. חיל האוויר שלנו ששמו יצא לתפארה, המדינה מנהלת אותו. מסתבר שכשהמדינה רוצה, היא יודעת לנהל יפה מאוד. אז אני דוחה על הסף את המושג המדינה לא יודעת לנהל. זה חלק מהרטוריקה של ההפרטה, חלק מהרטוריקה הנאו-ליברלית. לפני שנתיים קראתי מאמר בוויינט על סיירת מטכ"ל. מאמר של יואב לימור. והוא מסביר כמה סיירת מטכ"ל זה כבר לא מה שהיה פעם. הביצועים שלה לא משהו. היא לא מייצרת אליטות. המבצעים שלה נכשלו. היא לא רנטבילית. אפילו זה נכתב. כאילו סיירת מטכ"ל אמורה להיות רנטבילית, כן?
וקראתי, עכשיו זה טקסטים רגילים שאני רגילה לקרוא במסגרת שחיטת הפרות הקדושות או במסגרת הקה במדינה ובזרועותיה. אנחנו קוראים את זה על מערכת הבריאות, אנחנו קוראים את זה על מערכת החינוך שנורא אוהבים להשמיץ אותה. רק בסוף הייתה חסרה לי שורה אחת שתמיד אני רואה במאמרים האלה, שהגיע הזמן להפריט את ציירת מטכ"ל. לא הייתה המסקנה הזאת. משום מה? למה? כי ברור לכל בר דעת שציירת מטכ"ל לא מפריטים. לא מוציאים אותה למכרז ובסוף זוכה במשפחת אופר או משפחת אריסון או לב לבייב או תשובה או מי שזה לא יהיה ולרבות, אגב אפשר להוציא אותה למכרז ולהקפיד שתהיה למדינה מניית זהב ותהיה הקפדה במסגרת תנאי המכרז על שמירת סודיות מוחלטת. אפשר, אבל אנחנו לא מעלים על דעתנו שזה אפשרי, נכון? כי לכל אחד מאיתנו יש גבולות הפרטה. ברור לנו שיש דברים שלעולם לעולם יישארו בידי הריבון. אז לכולם יש גבולות הפרטה, את זה אנחנו יכולים לסכם. אגב, גם במודלים הכי קיצוניים של המדינה המופרטת, המודלים שלא קיימים במציאות, המודלים הקיצוניים ביותר במדעי המדינה, של מדינת שומר הלילה, שהמדינה לא מתערבת בכלום, לא שכר מינימום, לא קצבאות לזקנים, לא טיפול בנכים, לא כלום, אפילו במודלים הכי קיצוניים, המדינה אחראית על ארבעה דברים, על הצבא, על המשטרה, על בתי הכלא ועל בתי המשפט. כלומר, אפילו במודלים הקיצוניים יש עשה ואל תעשה וגבולות להפרטה. אז לפי השקפת העולם שלי, הגז הטבעי יכול להיות בידי המדינה. נכון. למה אתה מגיע? למה אתה הורס לי את סדר הדברים? נכון. צים לדעתי לא היה הכרח שהיא תופרט. אנחנו מדינת קצה מוקפת אויבים. ואין סיבה שחברת הספנות של המדינה תעבור לידי משפחת אופר. שאגב, התעשרה ממנה עושר גדול, היא נמכרה בזיל הזול למשפחת אופר. גם בתי הזיקוק לטעמי לא היו חייבים להיות מופרטים. אגב, אתנחת קטנה, סיפור קטן על בתי הזיקוק. בתי הזיקוק הרי פוצלו לקראת ההפרטה לבתי הזיקוק באשדוד. החברה פוצלה בין בתי הזיקוק לאשדוד לבתי הזיקוק בחיפה. אני נעשיתי חברת כנסת כשכבר מתווה הפרטה של בתי הזיקוק באשדוד עבר ואושר בוועדת כספים, והייתי ממש חברת כנסת טריה וחדשה כשהובא לממשלה לאישור סופי שינוי במתווה ההפרטה. מה היה השינוי? שהקרקע שעליה נמצאים בתי הזיקוק באשדוד, במקום שהיא תעבור בחכירה ל-50 שנה למי שזוכה במכרז, היא תעבור כעסקת נדלן בעצם לדורי דורות לזוכה במכרז. שגם הקרקע תעבור לבעלותו, לא בחכירה. זה היה מין שינוי קטן, שורה אחת שהוכנסה בתנאי המכרז. והייתי מאוד טריה ומאוד חדשה, היום לא הייתי נותנת לזה לעבור, כי כבר יש לי את הכלים למנוע את זה. אבל ניסיתי למנוע את זה בכל כוחותיי. פניתי ליועץ המשפטי לממשלה, שהיה אז מני מזוז, והוא דיבר בישיבת הממשלה על כך שזה לא סביר שינוי כזה במתווה ההפרטה, אבל אף אחד לא שאל לו. דיברתי עם שרים שיכלו להשפיע על מתווה ההפרטה. הגעתי גם לשר אחד ספציפי, אני לא אגיד מאיזו מפלגה, כי זה יגרום לי אי נעימות, אבל הייתה לו יכולת לעצור את מתווה ההפרטה, ואמרתי לו, תראה מה אנחנו עושים, זה 1,100 דונם ליד הים. אנחנו, בוא, יכול להיות שההפרטה הזאת תיכשל, תן לנו את ההזדמנות, אם לא ש-1,100 דונם האלה ליד הים, שהם כבר לא יהיו לנו, כי אנחנו מבוגרים, לפחות תן את האפשרות שהם יחזרו לילדים שלנו. אתה מונע בזה את האפשרות אפילו שהם יחזרו בדור הבא לילדים שלנו, אתה נותן אותם לצמיתות למי שיזכה במכרז. אז הוא אמר לי, מתוקה שלי, את צודקת. אבל אני ממילא לא אחיה אז. הוא הסתכל עליי במבט ארוך ואמר, אני חושב שגם את לא תחי. הוא אומר לי, פרס יחיה. וזהו. ובזה זה נגמר. ליטף את ראשי אגב, דבר שגם כבר לא קורה. וזהו, ובזה נגמר העניין. לימים מי שזכה במכרז היה צדיק בינו. הוא התראיין ואמר שהמדינה עשתה עסקה גרועה ביותר. שהיא מכרה לו במחיר כזה ועם בעלות כזאת על הקרקע את בתי הזיקוק. אז שאלו אותו, אז למה לקחת? אז הוא אמר, אני איש עסקים, נותנים לי, אני לוקח. אז זה בתי הזיקוק.
אבל אפשר להתווכח על זה, ואפשר להגיד שזה בסדר שהגז הטבעי יהיה בידי זכיינים ובידי דלק אנרגיה ונובל אנרג'י וחברות מהסוג הזה, ובלבד שהתמלוגים לציבור יהיו סבירים, שזו הייתה מלחמה אחרת שהשתתפתי בה, אבל לא נאריך. ואפשר להגיד שבתי הזיקוק יכולים להיות מופרטים, כי זה מפעל לכל דבר שיכול להיות בבעלות פרטית, ואפשר להגיד שאפשר להפריט עצים, אבל יש דברים שלא מפריטים. גם לפי המודלים הקיצוניים ביותר, והנה, אצלנו, שוב, בשקט מוחלט, הייתה הפרטה של בתי הכלא. ב-2005 אושר חוק שאפשר הקמת בית כלא פרטי, בבעלותם של לב לבייב ואברהם גוזינסקי, אני שוכחת לאחרונה את שם המשפחה. קוזניצקי. ואברהם קוזניצקי, ב-50%, 50%, לחברה שקוראים לה אלה, אנשים לעזרת אנשים. תמיד יש לזה שמות אורווליאניים כאלה. על כל פנים, מתווה הקמה של בית כלא פרטי בבאר שבע אושר. בהליך מזורז, בפטור מחובת הנחה. אתם יודעים מה זה פטור מחובת הנחה? זה הרי כשמגישים הצעת חוק, היא צריכה להיות, והיא עוברת הלשכה המשפטית, היא צריכה להיות מונחת על שולחן הכנסת 45 יום. זה חלק מהליך החקיקה שהוא מאוד מאוד הגיוני. היא צריכה להיות לעיון הציבור, הח"כים האחרים צריכים לראות אותה, צריך להיות עליה, איזושהי עין צריכה לשזוף אותה לפני שהיא מתחילה במרוץ הליך החקיקה. ויש דרך שלא לחכות 45 ימים, אלא בוועדת הכנסת לקבל פטור נדיר וחריג מחובת ההנחה, ולהעביר מיד, בלי 45 יום המתנה. אז הפרטת הכלא עברה בפטור מחובת הנחה, בהליך מזורז. כאילו מדובר פה באיזה, במלחמה שצריך להוציא איזה צו חירום כדי להתמודד מולה. עם המון המון כשלים והמון רמאויות. והמון סגירות בפועל לפני שהחוק עבר עם הזכיינים. אני לא אכנס לזה. אם אתם רוצים לקרוא את הפרטים של הפרטת הכלא, אתם מוזמנים לקרוא את הפרק בספר שלי. אני ממש לא עושה יחסי ציבור, אבל במקרה, בספר שלי אני בוחרת בהפרטת הכלא כדי להדגים את כל הליכי ההפרטה, את כל הכשלים שבהם העניינים, הכספיים, המבנים, החוקתיים, המוסרים וכן הלאה. על כל פנים, הכלא כבר עמד על טילו, והוא עמד כבר להיות מופעל בידי קוזניצקי ולבייב, ואז בא בית המשפט העליון וגאל אותנו מהדבר הנורא הזה, וקבע בפשטות שכליאה היא שלילת החירות הקשה ביותר, ואסור שתעשה בידי אנשי עסקים פרטיים, אלא בידי המדינה בלבד. מובן מאליו. זה כוח מדינתי. הכוח לצאת למלחמה ולהרוג הוא כוח שהוא רק בידי המדינה. הכוח לאזוק אדם באמצע הרחוב הוא כוח שהוא בידי המדינה. הרי כל דבר כזה אם יעשה בידי אדם פרטי הוא עבירה פלילית. זה הכוח הייחודי, המיוחד שמוענק לריבון. וגם את הכוח הזה היינו מוכנים להפריט. המכללה האקדמית ברמת גן, ואז הצטרפו גם מותרים נוספים. מי שבסופו של דבר ניהל את המאבק היה גלעד ברנע, עורך דין, עשה את זה למופת, הייתי בחלק גדול מאוד מהדיונים. כל הזמן הזה ניסינו לעשות מאמץ, אני ועוד קומץ ח"כים, לחוקק חוק שיחזיר אחורה את הגלגל ויבטל את ההפרטה, וכשלנו, כי הייתה אחדות דעים סביב הנחיצות הבעולה בהקמת כלא פרטי. עכשיו, לכאורה תגידו, זאת לא הפרטה. יש את המערכת הקיימת של בתי הסוהר, בסך הכל הקימו כלא חדש. ככה בדיוק נראית הפרטה. זאת אחת משיטות ההפרטה הנפוצות. להקים גוף חדש פרטי ליד הגוף הקיים הממלכתי, ואז לאט לאט לרוקן את הגוף הממלכתי מתוכן. כי בתי הכלא תפקדו מצוין. וכל פעם שאוכלוסייה גדלה, ומטבע הדברים לצערנו גם כמות האסירים גדלה, אז הוקם כלא חדש בחסות המדינה. עוד בסוף שנות ה-90 הוקמו שני בתי כלא, צלמון ועוד בית כלא, צלמון וחרמון, שהם בתי כלא לדוגמה ולמופת, והכל היה בסדר, וכל הזמן הזה האוצר נשף
בעורפם של השרים לביטחון פנים לדורותיהם, ולא רצה לתת כסף לבניית כלא כשהיה צריך, וכל הזמן הם אמרו, נבנה לכם בובה של כלא. אבל לא המדינה, אלא זכיינים פרטיים. והשרים לביטחון פנים עמדו בפרץ עד שבא אחד שהיה עוזי לנדאו, וקיבל עליו באהבה את הקמת הכלא הפרטי. עכשיו, מה קורה כשמקימים כלא פרטי? קודם כל, פותחים בתהליך חדש שבו החל מהרגע הזה כבר ברור שלא ייתנו כסף לבניית בתי כלא ממלכתיים. שנית, מרוקנים מתוכן את בתי הכלא הקיימים. גם מי מנהל אותם? באופן קבוע, כשמקימים גוף פרטי או מופרט, מיד שואבים אליו אנשים שעבדו בשירות המדינה שנים ורכשו את כל הפרקטיקה ואת הניסיון והמיומנות, משלמים להם יותר כסף ומושכים אותם החוצה משירות המדינה. ככה מרוקנים גם את שירות המדינה מתוכן. עכשיו, יש לזה עוד השלכות. מי יועסק בבית הכלא הפרטי? היום סוהרים הם שייכים למעמד בינוני נמוך שמסתכר מעט מאוד, משכורות של סוהרים הן נמוכות, אבל יש לו בכל זאת איזשהו ביטחון תעסוקתי ואיזשהו אופק של קידום. מה קורה בכלא המופרט? בכלא המופרט עובדים עובדי קבלן, עם הכשרה פחות טובה, עם יכולת פחות טובה לטפל באסירים. הם יהיו יותר עניים מהסוהרים שהם ממילא עניים. זה חלק בלתי נפרד מההפרטה. הרי מה החלק הבלתי נפרד מההפרטה של שירותי בריאות התלמיד? העובדה שקבוצה של כמה מאות נשים, בנות מעמד הביניים, משכילות, למדו להיות אחיות, הפכו להיות מנשים עם ביטחון תעסוקתי ועם איזשהו אופק של קידום, עם יציבות, עם ביטוח פנסיוני, עם הפרשות סוציאליות, עם מקום עבודה קבוע, הפכו להיות עובדות קבלן, שפחות, שצריכות לעבוד לפי מכסות. זה תמיד הבי פרודקט של הפרטה. תמיד, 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 תמיד. לקחת קבוצה ענקית של עובדים, בני מעמד הביניים, ממש לא עשירים, אבל עם איזשהו ביטחון תעסוקתי, לזרוק אותם ולהביא במקומם עבדים. אין לזה שם אחר. ולכן המדינה היא מעסיק עובדי הקבלן הגדול ביותר, מכל התאגידים ומכל העסקים הפרטיים. וזה תהליך נלווה שהוא בלתי נפרד, וגם הוא תורם לריקבון ולהגדלת הפערים. כי על כל הפרטה יש לכם יותר עובדים עניים ובעל הון אחד או איש עסקים אחד שאנחנו מעבירים לבעלותו עוד חתיכת מדינה. עכשיו, איך הדברים האלה קורים? ולמה אני אומרת שזה קורה כל הזמן? גם כשאתם לא, הרי אתם לא קוראים אף פעם כותרת. אתם לא תקראו כותרת הופרטה מערכת החינוך. לא תקומו אל בוקר שבו ייכתב הופרטה מערכת החינוך. גם לא תקומו אל בוקר שבו יהיה כתוב הופרטה מערכת הבריאות. זה לא יקרה, כי זה קורה כל הזמן באופן זוחל. שבוע שעבר, עבר בכנסת החוק למניעת הסתננות. שאני לא אכנס לפרטים שלו, אני הצבעתי נגדו, כי הוא חוק רע. אני לא רוצה להתייחס לתוכן החוק, אני רוצה להתייחס למקורות המימון שלו. איך מממנים את החוק למניעת הסתננות, שהוא חוק יקר? מקצצים 2% בתקציב המדינה. יומיים לפני שהחוק עבר, הממשלה אישרה קיצוץ נוסף של 4% בתקציב המדינה כדי לממן את חינוך חינם מגיל 3. כלומר, בשבוע אחד קוצצו 6% בתקציב המדינה. מה המשמעות של קיצוץ 6% בתקציב המדינה? אגב, זה לא קיצוץ חד פעמי, זה קיצוץ בבסיס. זה קיצוץ שיחול גם בשנה הבאה וגם בזאת שאחריה וגם בזאת שאחריה לדורי דורות. מה המשמעות של קיצוץ של 6%? מה זה שירות המדינה? זה נשמע תמיד נורא מכובס. 6% קיצוץ במשרדי הממשלה. מיד כל הדימויים הקמאיים עובדים, האיש השמן, מקצצים בו, ממילא הם מושחתים, מסואבים, לא יעילים, מהם עם הוועדים שלהם, שירות המדינה, לא יודע לנהל, לקצץ 6%, זה בסדר גמור. עכשיו בואו נרד לרזולוציות האמיתיות של הדבר הזה. מערכת הבריאות. כולכם יודעים מה קורה, בתפוסה של 180% לפעמים כשיש שפעת, היעדר תקנים לסניטרים, לאחיות, משכורות עלובות לרופאים, המערכת קורסת. המערכת הזאת עברה בשבוע שעבר קיצוץ של 6%. זה המשמעות של קיצוץ בתקציב המדינה. זאת המשמעות. מה זה כשמערכת הבריאות עוברת קיצוץ של 6%? זה אומר שיש פחות אחיות ופחות רופאים ופחות מיטות ופחות תקציב שוטף.
זאת המשמעות. זה אומר שהמדינה הולכת וקטנה, הולכת ומצטמצמת, הולכת ומתרוקנת מתוכן. איך זה תורם לפערים? הרי מה קורה כששירותי הבריאות הולכים ומצטמצמים, ואנשים רוצים לקבל בריאות טובה? אז יש את ה... כבר ל-80% מהציבור יש ביטוח משלים, מושלם וכל המושלמים למיניהם. 80%. צריכים לשלם מכיסם על מה שממילא הם היו צריכים לקבל מהמדינה מתוקף מס בריאות שיורד בשכר. זאת אומרת שבנוסף למה שהמדינה חייבת לספק מתוקף היותה מדינת רווחה שגובה מס בריאות ונותנת שירותי בריאות שהם אמורים להיות אוניברסליים ושווים לכל, כבר אתם צריכים לממן מהכיס שלכם כדי לקבל שירותים נורמליים. ועוד 30%, זה לא מתכנס ה-80% וה-30%, כי פשוט יש אנשים שיש להם גם ביטוח משלים וגם ביטוח פרטי, עוד 30% מבוטחים בביטוח פרטי כרובד נוסף על הביטוח המשלים והמושלם. זאת אומרת שאנחנו צריכים להוציא יותר ויותר מהכיס שלנו כדי לקבל את מה שמגיע לנו בדין במדינת רווחה מתוקנת. מעמד ביניים יכול לעשות את זה. לעשירים זה לא מזיז בכלל. עניים לא יכולים לשלם גם את המשלים והמושלם, ולכן הבריאות שלהם תלך ותדרדר. כנ"ל מערכת החינוך, ששם תהליכי הפרטה הרבה יותר קשים. מה זה קיצוץ של 6% בתקציב החינוך שהתרחש בשבוע שעבר? שוב, פחות שעות לימוד, פחות מורים, פחות כיתות, פחות מקצועות. מה זה אומר? הרי יש לנו אתוס נורא חזק של חינוך לילדים שלנו. אנחנו נהרג על חינוך לילדים. זה אומר שלעשירים זה לא יזיז והם יתנו חינוך משלים. וזה אומר שמעמד הביניים יכרע עוד תחת הנטל כדי לתת חינוך נורמלי לילדים שלו. וזה אומר שיקומו עוד כפטריות אחרי הגשם בתי ספר של החינוך האפור, או תלנים למיניהם, או עמותות שמוסיפות עוד שעות על חשבון ההורים, או על חשבון עיריות חזקות. אז מעמד הביניים יארגן לעצמו, העול יגדל וזה יהיה מאוד קשה, ומעמד הביניים יארגן לעצמו את התשלום הנוסף מכיסו על חינוך חינם לכאורה. אבל העשירונים התחתונים לא יכולים להשלים את החסר הזה. ולכן הם יתנו חינוך פחות טוב לילדים שלהם, ולכן הפערים יגדלו. ולכן העוני יעבור בירושה כאילו הוא היה גנטי. כי ילד בדימונה של עובד קבלן ושל פועלת טקסטיל שפוטרה מהמפעל לטובת פתיחת קו ייצור בסין, כי שם משלמים דולר ליום, לא יקבל את החינוך שמקבל ילד בן למעמד הביניים במרכז הארץ. ואם אתם רוצים שאני אוסיף עוד מאפיינים, אני אוסיף. בואו נגיד את כל המאפיינים. ילדה ערבייה למשפחה מרובת ילדים, ברגע שהיא יוצאת לאוויר העולם, לעומת ילד יהודי אשכנזי במרכז בן להורים משכילים, ברגע שהם יוצאים לאוויר העולם, אנחנו יכולים לנבא במידה רבה ובאופן מצמרר את המעמד הסוציו-אקונומי העתידי שלהם. אני יודעת שזה נשמע נורא. זאת אומרת, יש כמה מאפיינים. מאפיין של פריפריה ומרכז, מאפיין של השכלת ההורים, מאפיין של, היכולת הכלכלית של ההורים, מאפיין אתני, כן, מאפיין אתני, אני יודעת שאסור להגיד את זה. ואחרון שאמר את זה נסכל ופותר, אבל יש מאפיין אתני ואי אפשר להתכחש לו, מאפיין לאומי, וכל המאפיינים האלה מתכנסים לקראת ניבוי מצמרר של יכולת ההתקדמות של אדם במרחב החיים שלו כאדם בוגר. וזה דבר שאסור לנו לקבל, הוא לא מתקבל על הדעת. אני יודעת שבני האדם לא יכולים להיות שווים. אני מקבלת את זה שאנשים מוכשרים יתוגמלו ואף יתעשרו. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שהרגע המכונן והקובע ביותר בחייו של אדם יהיה הרגע שבו הוא יוצא מבטן אמו. זה בלתי אפשרי, זה לא מוסרי. זה לא מתקבל על הדעת. וזה אחד הדברים שקורים כתוצאה ממדיניות כלכלית, שהיא באה לידי ביטוי בקיצוצים חוזרים ונשנים בתקציב המדינה ובהקטנת המדינה, ובהגדלת הסקטור הפרטי. זה בא לידי ביטוי כפועל יוצא של הפרטות, זה בא לידי ביטוי כפועל יוצא של מדיניות מיסוי, שבה מס הכנסה ומס חברות הולכים ופוחתים, והם מיסים צודקים,
כי הם מיסים פרוגרסיביים, ואילו מיסים עקיפים הולכים ועולים, אלה מיסים שמושתים על מעמד הביניים ועל העניים, והכל מתכנס לקראת תמונה אחת כלכלית שהיא מגדילת פערים באופן בלתי נתפס, ואז אנחנו פותחים את הדוחות של ה-OECD, ושוד ושבר, שוב ושוב אנחנו מוצאים את עצמנו במקום הראשון, בפערים, בין עוני ואושר. אנחנו אמנם יש כמה מדינות שמתחרות איתנו תמיד בדוחות האלה, זה ארצות הברית, מקסיקו וטורקיה, אבל בכל מקרה זה לא מקום של כבוד מבין 33 המדינות האלה. ואני אגיד לכם יותר מזה, אנחנו האחרונים שיכולים להרשות את זה לעצמנו. אין מדינה שזקוקה ללכידות, לסולידריות, לערבות הדדית, לתחושת אנחנו, לתחושת אחריות לאומית יותר ממדינת ישראל, שכאמור היא מדינה קטנה מוקפת אויבים שנלחמת על קיומה. והחוסן הביטחוני שלנו, שהוא כל כך חשוב, הוא לא נגזר ממטוס הקרב החדיש שקנינו בכספי הסיוע האמריקאי. הוא נגזר מהטייס שיושב במטוס, מהאיכויות שלו כבן אדם ומהנכונות שלו לטוס מעל שטח אויב ולסכן את חייו. ממה נובעת הנכונות המוזרה הזאת שלנו כהורים ושלכם כאנשים ששרתו בצבא? ללכת ולסכן את החיים, או ללכת לשלוח את הילדים שלנו לצבא. מאותה תחושת אחריות עמוקה למפעל הציוני, לחברה הישראלית. האחריות הזאת היא לא מובנת מעליה, צריך לטפח אותה, להשקוט אותה, לגדל אותה, ככל שהפערים גדלים. והסברתי את הקשר בין הפרטות והמדיניות הכלכלית לגדילת הפערים. ככל שהפערים גדולים, אנחנו גם נחלשים ביטחונית. החוסן הלאומי שלנו נחלש. ושוב אני חוזרת לימיי הראשונים כחברת כנסת. בשבוע הראשון של... הייתי חברה בוועדת הכספים כל השנים, פרשתי ממנה רק בפריימריז לראשות המפלגה, כי חסתי אליה מאוד ברצינות וישבתי בה מבוקר עד ערב וידעתי שזה לא ילך ביחד. התארח בוועדת הכספים שר האוצר דאז, היום בכלא, אברהם הירשזון. והוא שטח את מישהו. זהו, שהוא לא ישב בכלא המופרט. הוא לא הספיק. והוא אמר, שטח את משנתו הכלכלית, ואז הוא אמר, בחזוני, מדינת ישראל, ואז עיניו נעשו מצועפות, והוא נסע את עיניו לאיזה אופק של חזון. בחזוני, מדינת ישראל מתפקדת כמו עסק כלכלי. עכשיו, תגידו לי, מה זה? מה זאת אומרת מדינת ישראל מתפקדת כמו עסק כלכלי? עסק כלכלי, אתה מפטר את העובדים הגרועים. גם אם אתה לא מעסיק אכזר. מדינה יכולה לפטר את אזרחיה החלשים. בעסק כלכלי, שורת הרווח היא הדבר המרכזי. במדינה, שורת הרווח היא הדבר המרכזי. הוריי, ניצולי השואה, עלו לארץ כדי לגור בחנות מקולת או בתאגיד עסקי. לא, הם באו להיות שותפים לחזון הציוני. אי אפשר שזה יהיה המסד של הקיום שלנו כאן. עסק, אתוס של עסק. הבסיס שלנו חייב להיות ערכי, לאומי, עם איזשהו דבק מאחד, עם חזון משותף מכונן. וכל התהליכים הכלכליים האלה הם תהליכים פוסט-ציוניים, אין להם שם אחר. זה פוסט-ציונות. מה זה ציונות? אחרי 2000 שנות גלות בא העם היהודי ולקח אחריות על גורלו. וכונן כאן מדינה שצריכה להיות מדינת מופת. מה זאת הפרטה? בהפרטה אנחנו מבטרים על הכוח שלקחנו לעצמנו כריבון, כעם, ואנחנו אומרים, בואו בעלי ההון, בואו פריץ יקר, בואו נעלו את המדינה בשבילנו כי אנחנו לא מצליחים, אנחנו לא יודעים לנהל, בואו קחו לנו את המדינה. היינו מקבלת את זה. לא כציונית, לא כסוציאליסטית, לא כאזרחית המדינה. זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. והוא עומד בניגוד גמור לכל הסיבה והמהות לקיום שלנו כאן. עד כאן. סיימתי. עכשיו שאלות, בבקשה. תודה. מי מנהל את השאלות? שאני לא אהיה בן אדם הרע. רק שאלות טובות. לא, לא, חופשי. אתם יכולים לשאול מה שעולה על דעתכם, באמת. לא יודעת למה את נכנסת. כן. אני חושב שהיא התייחסות יותר מקבלי ההחלטות. כמה? רגע, חבר'ה, שנייה. שם?
רגע, אני צריכה את לא עיפרון שמיד נשבר לי. סליחה. חבר'ה, מי שרוצה להיות איתי בקשר, לקבל ממני ניוזלטר שבועי על כל מיני עניינים שעומדים על הפרק, ומזדהה עם השקפת העולם שלי באיזשהו אופן, מוזמן לכתוב את הפרטים שלו בדפים האלה שירדן יחלק ולהיות איתי בקשר. אז ככה, שם ושאלה אחת בלבד, בלי א', ב', ג', ד', ה'. בבקשה, ערן. האם יש כנראה מקבלי ההחלטות איזושהי התייחסות לממד החינוכי והפסיכולוגי של הפרטה? למשל, הדוגמה שנתת של אחיות בבתי ספר, כדי ש-30% מהתלמידים המחוסנים, איך זה ישפיע עליהם בעתיד כהורים שמחליטים לחיים לחסן או לא לחסן בעתיד? הבנתי את החלק הראשון, אבל לא את החלק השני. איך זה משפיע? כן. מעבר לזה שזה יכול לגרום להתפרצות מחנות, איך זה גורם לזה שהאוכלוסייה תרצה מתוך איזושהי אמונה ברפואה, לחסן את הילדים גם שלהם, אם הם בעצמם לא חוסנו. זה לא רק ברפואה, אם בכל תהליכי ההחלטה יש איזושהי התייחסות. כן, טוב, אני אענה שאלה. כן. טוב, זו זווית מעניינת, הזווית שאתה מציג. קודם כל, על השאלה האם יש מימד חינוכי ופסיכולוגי, התשובה היא לא, תשובה קצרה. אין גם הרבה מימדים אחרים, וכמו שאני, לדעתי גם אין מימד כלכלי. זאת, אלה ההחלטות הכי מטומטמות, הכי שטחיות, הכי לא נשקלות והכי לא נבדקות. אגב, בסיטואציה נורמלית, היית עושה הפרטה ובודק את תוצאותיה, ואז מחליטים להמשיך להפריט, למשל. מעולם לא נעשה הניסוי, מעולם לא נבדק אם זה רווחי. אני לא שואלת אם זה מוצדק. מעולם לא נבדקה הסוגיה אם רווחי להפריט. מעולם. מעולם המדינה לא עצרה לשאול את עצמה האם זה משתלם, לא האם זה מוסרי. לכן השאלה שלך על מימד חינוכי ופסיכולוגי בוודאי לא עלתה בשום שלב של הפרטה. זה מצחיק, נכון? מומי, כאילו, כן, דנו באוצר גם על ההיבט החינוכי והפסיכולוגי. אבל דווקא הסיפה שלך הוא נכון. האם נבדקה הסוגיה מה האזרחים יחשבו על חיסון אם לקחו את החיסון והפריטו אותו והמדינה התנערה? וכאן יש סוגיה אחרת. במקביל להפרטות, יש גם העברת האחריות לכתפיים של האזרח. כל הזמן. ואתה אמור בכלל לדאוג לעצמך, אין מדינה יותר. אתה רואה את זה מאוד מאוד יפה בכל העניין הפנסיוני ובשוק ההון. מה הדיבור? שצריך חינוך פנסיוני. שאנשים צריכים לקחת אחריות על הפנסיות שלהם, באמת. נו באמת, אני מודה כאן, אני, שאני מבינה דבר או שניים, חברה 6 שנים בוועדת כספים, אין לי מושג איך הפנסיה שלי נראית. אני מודה. לא יודעת לבדוק אותה. לא יודעת. פעם בכמה שנים אני נותנת את זה לאיזה חבר שמבין בפנסיה ואומר לי זה בסדר. אבל באמת אני לא יודעת. עכשיו, מה תגידו למנקה עובדת קבלן? שהיא תהיה אחראית על החיסכון הפנסיוני שלה, ואם היא לא תהיה אחראית ולא תלמד ולא תדע לעבור בזמן מקרן פנסיה אחת לשנייה, אז היא אשמה? זה הדבר. כי במקביל באמת להתנערות מאחריות, כמו התנערות מאחריות של המדינה לביטוח הפנסיוני והעברת 70% מהפנסיה למשחק בשוק ההון, אז במקביל יש גם את האמירה הזאת, בעצם אנחנו לא אחראים, זה אתם עם החינוך הפנסיוני הדפוק שלכם, לכו תהיו צרכנים טובים, תלמדו, ואז תפסיקו להאשים אותנו המדינה, וזאת סוגיה מאוד מעניינת. יש קורלציה בין התנערות המדינה ונסיגה שלה לבין הטלת האחריות על האזרח והסתכלות עליו כעל טיפש, לא מחונך, לא אחראי, ו... קח את האחריות על עצמך. אלי, השאלה שלי אם האם את מתייחסת להפרטה באופן גורף ועקרוני כדבר לא טוב, או שיש תחומים שאת חושבת שזה כן בסדר, ובהקשר הזה, כמו שאת נתת חוויה מכוננת, אני אתן גם חוויה שלי. אני זוכר שכשהייתי ילד, שא' לא לכל אחד היה בכלל קו טלפון, אני מדבר סתם תחום הלכות, לא לכל אחד קו טלפון, אם אני אסתכם להתקשר לחוץ לארץ, היינו כולנו מתקלחים, מתלבשים יפה, וצועקים הלו הלו ולא שומעים כלום, ומשלמים איזה 20 או 30 שקל לדקה. היום זה כאילו זה אפילו יותר זול מסיפות בארץ.
אז צריך לדעת שההפרטה היא נבעה מאיזשהו בסיס או מסד, שכשהמדינה טיפלה, אז היו דברים שהם היו קטסטרופליים, אז יכול להיות שם באפקט המטוטל הזה הפך קיצוני לצד השני, וצריך להתאזן באיזשהו מקום. אבל השאלה אם לשיטתך באמת, יש תחומים שהם באמת עדיפים שהם יהיו בידיים פרטיות, או שזה באופן עקרוני, המדינה צריכה לדולה וחזקה. טוב, אלי, קודם כל, דוגמה שנתת היא דוגמה מאוד נפוצה, אבל היא כל כך לא קשורה למציאות. כי אתה יודע, תכף תגיד שבגלל שבזק הופרטה, אז יש לנו מכשירי סלולר היום. וכשזה היה בבעלות המדינה, המדינה לא יכלה לספק סלולר, כי המדינה לא יודעת לנהל, לא היו פשוט מכשירי סלולר. כל העניין של הטלפוניה התקדם בצעדי ענק למקומות חדשים ומדהימים, וזה בלי שום קשר לטכנולוגיה של הטלפוניה, התקדמה בצורה כזאת, שזה בטח לא קשור להפרטת בזק, והפרטת בזק לובטה אגב בכשלים איומים ונוראים, וכולל פלילים בחברות בנות. אבל אם אתה שואל אותי, אז אני חושבת שאת בזק אפשר להפריט, כן. כן, את בזק אפשר להפריט, למשל, זה סביר, סביר לנהל על זה דיון. אני חושבת שבתי קולבו לא צריכים להיות בבעלות המדינה. אנחנו לא מדינה קומוניסטית שצריכה להחזיק ברשותה את כל הסקטור הפרטי, ויש הרבה דברים שהם ניתנים להפרטה. אבל יש דברים שהם יהרגו ובל יעבור, ופרות לא יופרטו. כמו, ונתתי את הדוגמאות, וכל הדברים האלה שהם יהרגו ובל יעבור, אני מניחה בעיני רבים מהיושבים כאן, רוב מכריע אפילו, עוברים הפרטה. ואפילו צהל עובר הפרטה. אני הייתי בבסיס אימונים ענקי בנגב, ושנבנה והוגדל ורמת האימונים בו עלתה מאוד בעקבות לקחי מלחמת לבנון השנייה, ונכנסתי לחדר הבקרה מרשים מאוד שעוקב אחרי כל האימונים, ומתברר שכל חדר הבקרה מופרט לחברה פרטית. אמנם כולם אנשים עם סיווג ביטחוני גבוה, חברה פרטית לכל דבר, לא מקובל עליי. אני לא חושבת שצהל צריך, אולי את המטבחים בצהל צריך להפריט, אולי, גם אני לא חושבת. אבל, כן, בסדר, נכון. נכון, חלקים גדולים מופרטים. אבל חדר בקרה בבסיס אימונים מרכזי של צהל לא צריך להיות מופרט, לטעמי. אז כאן אנחנו יכולים לנהל ויכוח. אבל יש דברים שגם אתה ואני לא ננהל עליהם ויכוח. אני מניחה שלא ננהל ויכוח על סיירת מטכ"ל, אני מניחה שלא ננהל ויכוח על הכלא, אני מניחה שלא ננהל ויכוח על בריאות ציבורית ועל חינוך חינם ועל בתי משפט, שגם בזה יש כבר כרסום, כי כבר אוטוטו הולך לעבור חוק בוררות חובה שבכלל מייצר סקטור פרטי של עולם המשפט. ולכן יש לי גבולות, כן, אבל אני מניחה שאני לא יודעת מה העמדות שלך, אבל הגבולות שלי הם גבולות שרוצים לגונן על המדינה ועל אחריות המדינה. ואחרים יגידו אחרת. אני קובלת כאן על כך שגם הדברים שאין עליהם ויכוח מופרטים בלי משים ובלי שיש עליהם דיון ציבורי. תן עדיפות למקבלי המלגות האלה. לא שמעתי ממך התייחסות לנושא של סדר עדיפויות. כל פעם שמגדילים את האחריות של המדינה, זה אומר אחד משני דברים, או שמקצצים ממקום אחר, או שדורשים לאזרחים להגדיל את הנטל על ידי מיסים. זאת אומרת, חייב להיות איזשהו, כל דבר שדורשים להגדיל, זה אומר או לתעדף אחרת את הדברים, ואז בהכרח תהיה הפרטה או קיצוץ באחריות, או להגדיל את הנטל על האזרחים. טוב, קודם כל, אין, לפי הדת של האוצר, אין קשר בין צד ההוצאה לצד ההכנסה. כלומר, גם אם בשנה החולפת היו 3.5 מיליארד שקלים עודפי גבייה, הם לא יוספו לתקציב המדינה. כי אין קשר בין הדברים. אז עכשיו, השאלה של מאיפה לקחת ומאיפה לקצץ ומאיפה תביאו את הכסף אתם עם כל ההבטחות שלכם לעשות את החיים יפים יותר, קודם כל אנחנו לא שם, אנחנו במקום שמקטינים את המדינה, לא במקום שמגדילים, אנחנו בכלל בקרב מאסף. אני בעד הרחבה תקציבית, על פי השקפת עולמי אחראית, מושכלת, לא פרועה, אבל אני ממש לא חושבת שכלכלת ישראל תתמוטט אם בסיס התקציב יוגדל ב3%. ואני חושבת שמבחינת השקעות זה יהיה גם כלכלי.
אבל אני כופרת בשיח הזה של תקצצו משם ותעבירו לשם. הרי גם בהמלצות טרכטנברג, אגב, רק למען הסדר הטוב, אני מתנגדת לרוב המכריע של המלצות טרכטנברג, אבל ההמלצה לממן את חינוך חינם מגיל שלוש, המקור התקציבי שטרכטנברג הצביע עליו היה קיצוץ בתקציב הביטחון. דבר שלא רק שלא נעשה, אלא שהייתה גם תוספת מאז לתקציב הביטחון, והמקור התקציבי בסוף לחינוך חינם מגיל שלוש הוא קיצוץ תקציבי, שכבר אמרתי מה המשמעויות שלו, ארוכות הטווח וגם המיידיות. ויש אצלנו נטייה תמיד לדבר על סדרי עדיפויות. זה השיח המקובל בחברה הישראלית, והוא גם הרבה פעמים שיח של הסתה כלפי קבוצות אחרות. קחו מהמתנחלים. אגב, אין לזה בסיס כלכלי. אין לזה בסיס כלכלי, כי ושלא יהיו יבנות, אני שוחרת שלום ושוחרת הסדר מדיני ופשרה טריטוריאלית, אבל הנימוק הכלכלי כאן הוא לא רלוונטי, בגלל שבית ספר שעכשיו בונים בהתנחלות לאיקס ילדים, אם לא יבנו אותו שם, יבנו אותו בתוך גבולות המדינה, העלות שלו תהיה אותה עלות. ודבר נוסף, גם פינוי כל ההתנחלויות כאן ועכשיו יהיה אחד הדברים העיקרים ביותר בתולדות המדינה. עשה על זה, משה ליכטמן, כתב הנדלן של גלובס, עשה מחקר, והוא הגיע לסכומים מטורפים שאני לא אצטט אותם. זה לא אומר שאני לא בעד הסדר ופשרה, אבל הנימוק הכלכלי כאן הוא הנימוק של הסט איש באחיו. קחו מהמתנחלים ואז יהיה כסף לזה. קחו מהחרדים. פעם זה היה רטוריקה נגד הסדר הקיבוצים. מה אתם נותנים לקיבוצים? תמיד יש קבוצה שלתת לה זה אם תיקחו ממנה, אז יהיה לכולם ולכולנו יהיה עתיד כלכלי ורוד. וגם השיח על תקציב הביטחון הוא כזה, ואני אומרת לך, וזאת תובנה יחסית חדשה אצלי, בת כמה שנים בלבד, שגם אם תקציב הביטחון יקוצץ בחצי, הכסף הזה לא ילך לתקציב החינוך, כי זאת אידיאולוגיה כלכלית של הקטנת המדינה. זאת אידיאולוגיה. היא לא נובעת מחוסר כסף, היא נובעת מתפיסת עולם של מדינה קטנה. אותה תפיסת עולם שהולידה את הביטוי האיש השמן של ביבי. מי זה האיש השמן? אחיות בריאות התלמיד? מורים? עובדים סוציאליים? זה האיש השמן. וזו תפיסת עולם. עכשיו, למדינת ישראל יש המון כסף. באמת המון כסף. תת ביצוע של משרדי הממשלה בשנה הזאת היה 5 מיליארד שקלים. בבקשה, מקור תקציבי. אז לקחו את התת ביצוע של משרדי הממשלה האחרים והעבירו אותם למשרד הביטחון באיזה תרגיל חסר תקדים. עודפי גבייה, כבר אמרתי. הרפורמה במס. מתווה הרפורמה במס, למרות שהוא עוקב קצת עכשיו בוועדת הכספים, מתווה הרפורמה במס יביא את מס חברות בעוד 3 שנים ל-18%, מומי, 18%? מס החברות הנמוך ביותר בעולם. אין מדינה עם מס חברות כזה. למה? למה? מה העניין? רק תעקבי את הרפורמה במס הכנסה ליחידים ולחברות, תקבלי ב3 שנים 11 מיליארד שקלים, בבקשה, למימון. זאת אומרת, אנחנו לא בבעיה של כסף, אנחנו בבעיה אידיאולוגית. ואני מציעה להפסיק את הרטוריקה של סדרי עדיפויות, כי זאת רטוריקה שתמיד תשאיר אותנו ממולכדים בתוך השיח הקיים, ותמיד תסית קבוצות קבוצה נגד ראותה, אלא בואו נשנה את השיח על התקציב, על איך התקציב בנוי, ועל מדיניות המיסוי של מדינת ישראל. שזו לא ההצגה הנכונה של הדברים. מערכת החינוך גם הרבה לפני שנות ה-80 הייתה עם הישגים ועם פערים מאוד גדולים. המוביליות הייתה מוגבלת, ההשקעה בפריפריה הייתה מוגבלת,
זה לא שכשמערכת החינוך הייתה רק בידיים של המדינה היה הכל נפלא, ועכשיו באה הפרטה והפכה את זה גרוע. מהדברים שאת משתמע, כאילו זה המצב. אני חושבת שבהרבה מובנים, כל התפיסה של שוק, של תחרות, בתוך מערכת החינוך, המוטיבציה שלה הייתה לשפר הישגים, לצמצם פערים, לעשות את הדברים יותר טוב ממה שהם נעשו קודם. הצליח, לא הצליח, אפשר להסתכל על הנתונים ולהראות דרך אגב תוצאות לכאן ולשם, לכאן ולשם. אבל זה לא שהמצב היה כזה נפלא ועכשיו ההפרטה הביאה את הפערים. טוב, קודם כל, אני מסכימה איתך בחלק מהדברים. למערכת החינוך היו ליקויים קשים אחרים, בכלל בשדה אחר, שוב, בשדה אידיאולוגי. למשל, העובדה שבעיירות פיתוח, הרבה מאוד פעמים תלמידים לא יכלו לעשות בגרות, כי לא הייתה מגמה עיונית, כי אוכלוסיות שלמות הוסללו, בנות למגמת תפירה ובנים לקרסמות וחרטות, להיות חוטבי העצים ושואבי המים. זאת הייתה תפיסה. מי שבנו את המדינה, היו להם הרבה מאוד כוונות טובות, והם בנו כאן מפעל לתפארת, שהוא מרומם לב ומרגש. שהייתה בו תמיד את התפיסה של מצד אחד ביטחון ומצד אחד חברה. וכשהוקמה המדינה והיה צריך להקים צבא מכלום, ולא היה כסף בקופה, בו בזמן גם חוקק חוק חינוך חובה חינם. בלי גרוש בקופה. בלי גרוש בקופה, לא רנטבילי, לא כלום, בלי מקורות תקציביים, אבל היה ברור שאם אנחנו רוצים לכונן כאן את אותה מדינת מופת, אנחנו צריכים גם לאחוז בחרב, אבל גם לדאוג לחיי חינוך, תרבות, סגסוג ורוח. ולכן נעשו כאן דברים מופלאים, אבל גם נעשו שגיאות. והסללה של אוכלוסיות שלמות לטקסטיל ולואו-טק, היא שגיאה, היא שגיאה מוסרית גם. והכי חמור זה שלימין, אותן נשים שהוסללו למגמות תפירה, גם סגרו להן את המפעל. כי שכר המינימום שלהן היה יותר מדי, ובסין שילמו פחות. אז נכון, נעשו שגיאות, אבל הפערים גדלים. את לא יכולה להתעלם מהעובדה הזאת. פערים גדלים כל הזמן. הם במגמת גידול תמידית. ומערכת החינוך מעולם לא הצליחה להדביק את הפערים. אבל המדינה הייתה צריכה להציב לעצמה חזון של הדבקת פערים, ובמקום לעקוב אחרי החזון הזה או להתקדם לעברו, אנחנו קרסנו להגדלת פערים. מדד ג'יני לאי שוויון אצלנו הולך וגדל כל הזמן. הפערים בחברה הישראלית הולכים וגדלים כל הזמן לפי כל מדד. אי אפשר להתעלם מהעובדה הזאת. עכשיו, לו המדינה הייתה ממשיכה לשאת באחריות לחינוך ולא מפריטה את עצמה לדעת, והילדים שלי לא היו מקבלים חינוך טוב פי כמה מילד בפריפריה. לו זה לא היה, אז לא היינו נמצאים במקום הזה, כי החינוך הוא אחד המנועים המרכזיים להקטנת פערים, והיום הוא משמש אחד המחוללים ליצירת פערים. זה נורא לא נעים לראות את זה, אבל אנחנו רואים את זה שחור על גבי לבן, זאת עובדה. זאת עובדה. ולא התכוונתי לרגע לצייר שהעבר היה מופלא. הוא היה מופלא במונחים רבים, הוא היה הירואי אפילו, אבל נעשו בו הרבה מאוד שגיאות. כן. חבר'ה, עוד שתי שאלות וזהו. איפה אלכס? אם לא הבנתם, המפלגה הנכונה הזאת מפלגת העבודה. טוב, קודם כל תיקון קטן, זה 22 מרכזי תעסוקה.
וזה לא רק במגזר הערבי, זה גם אצל חרדים וגם בפריפריות. תראי, קודם כל אני מתנגדת להקמת מרכזי התעסוקה במתכונת הזאת. זה בן חורג ומעוות של תוכנית ויסקונסין. תוכנית ויסקונסין הייתה דוגמה קלאסית של הפרטת אחריות המדינה לתעסוקה. היא עלתה, הפיילוט שלה עלה 500 מיליון שקלים, במסגרתם נשפחו טונות של כסף על זכיינים פרטיים שהפעילו מרכזי תעסוקה, ולא יצרו אפילו מקום עבודה אחד. הבעיה שלנו היא בסופו של דבר מקומות עבודה. לא לקחת את הבטלנים במרכאות ולהכריח אותם לעבוד, כי אנשים רוצים לעבוד, צריך לתת להם להתפרנס. אני לא... תשים ממקום עבודה בכל מקום, בלב אוכלוסייה חרדית, הוא יתמלא בעובדים. בכל מקום, ביישוב ערבי, הוא יתמלא בעובדים. את יודעת מה? אני חוקקתי חוק, חוק הטקסטיל הביטחוני, שמחייב את ה... זה לא היה... אני אומרת את זה בנף יד, אבל לקח לי 4 שנים לחוקק אותו, והרבה מאבקים. זה חוק שכופה על הצבא, המשטרה ושירות בתי הסוהר לרכוש טקסטיל בישראל, גם אם ההצעה הישראלית יקרה ב-50%. עכשיו, זה חוק נורא זול. הוא הרבה יותר זול מויסקונסין. הוא עלה כמה עשרות מיליוני שקלים בלבד, והוא ייצר באופן מיידי מרגע היישום שלו 1,000 מקומות עבודה. כלומר, אפשר גם לייצר מקומות עבודה. לא חייבים... עכשיו, המתכונת של ויסקונסין הייתה כזאת שאם הזכיין הפרטי הצליח לבצע השמה, הוא קיבל 33,000 שקלים בונוס על כל ראש של השמה. גם אם הזכיין הצליח לעשות השמה של עובדת קבלן, עובדת ניקיון אצל קבלן בחצי משרה, הוא קיבל 33,000 שקלים בונוס. לכן נלחמתי נגד תוכנית ויסקונסין, ולא רק בגלל זה, יכולתי לתת לכם הרצאה שלמה על ויסקונסין, גם נגד ההפרטה של שירות התעסוקה, והתוכנית נפלה, כיוון שהייתה חייבת לעבור חקיקה בכנסת, היא פשוט הורדה מסדר היום, לשמחתי הגדולה מאוד. זו תוכנית שלא ייצרה מקום עבודה אחד, היא הייתה מין מנוע מעוות להעברת כסף לזכיינים פרטיים, והיא גם התעללה במובטלים בסופו של יום. התוכנית הזאת, ה-22 מרכזי תעסוקה, זה פשוט דרך לעקוף את הכנסת. מאוד מאוד פשוט. כיוון שהם יצרו איזשהו מודל משפטי שלא צריך להעביר אותו דרך חקיקה, ואפשר מיד להקים את אותם 22 מרכזי תעסוקה. עכשיו, לו, ונתנו את זה לג'וינט. מה, הג'וינט מבין במרכזי תעסוקה יותר משירות התעסוקה? עם כל האתוס המקצועי של שירות התעסוקה? מה זה הקשקוש הזה? מה הג'וינט יודע? הג'וינט יזכור אנשים שהיו פעם בשירות המדינה, ישלם להם כסף, והם יקימו את מרכזי התעסוקה. זה אנשים שעבדו בשירות התעסוקה. עכשיו, אם מילא אם היה מאצ'ינג ברווחה, יש הרבה פעמים מאצ'ינג לשירותי רווחה. המדינה נותנת חצי, הג'וינט נותן חצי. אין מאצ'ינג. יש מאצ'ינג 25% הג'וינט נותן, על כל שקל שהמדינה נותנת. לא, לא, לא בפרויקט הזה. רגע, רגע. בדרך כלל יש מאצ'ינג. בפרויקט הזה, שאם אני לא טועה, עולה בסביבות 100 מיליון שקלים. 180, הג'וינט נותן 25% על כל... לא, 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 הג'וינט לא... אני אחרי שיחה עם שר התמ"ת, כן? אז תני לי קרדיט. הג'וינט נותן כאן לא יותר מ5 מיליון שקלים. תשמעי, אני אף פעם לא יכולה להתמודד עם מי שמפעיל את התוכניות. את לא מעדכנת את השר שלך. כן. גם בויסקונסין, היה לי נורא קשה לעמוד מול אנשים שעובדים בויסקונסין, שמפעילים את התוכניות, והרבה מהם אנשים מאוד טובים, גם עם אתוס אמיתי, הם רוצים של לספק עבודה לאנשים. אז אלה היו המעמדים הכי בעייתיים, ואגב, הכי בעייתי היה שבסוף פותרו העובדים של ויסקונסין. אבל רבק, תוכנית ויסקונסין לא קמה כדי לדאוג לעובדים של תוכנית ויסקונסין, היא קמה כדי לבצע השמה במקומות עבודה של עובדים אחרים. עכשיו, אני גורסת ובטוחה ששירות התעסוקה יודע לעשות את זה פי 1,000 יותר טוב מהג'וינט. וכל תוכנית ניסויית שהייתה בשירות התעסוקה, שנתנו לה 0 תקציבים, עבדה כמו בונבון. יש שם את המוחות הטובים ביותר, את האתוס המקצועי הטוב ביותר, אבל מה? אבל את שירות התעסוקה מייבשים, שזה חלק מההפרטה. כשרוצים להפריט גוף, קודם כל מייבשים אותו. קודם כל מייבשים אותו, ואז אומרים, תשמעו,
זה לא מתפקד, חייבים להפריט, המדינה לא יודעת לנהל. חייבים את הג'וינט, מוכרחים. המדינה לא יודעת להקים מרכזי תעסוקה, היא מסורבלת, היא שמנה. ניקח את הג'וינט. עכשיו, לג'וינט יש איזה אתוס של יצירת מרכזי תעסוקה? לא. בוודאי לא יותר טוב משל המדינה. אני גורסת שבכסף הזה, בהון תועפות הזה שישפך עכשיו על הג'וינט, והג'וינט זה לא, זה לא, זה מלכר, זה לא כמו ויסקונסין, שזה היה ממש גופים למטרת רווח, אבל גם, כן, גם לגבי הג'וינט, הג'וינט לא צריך להקים מרכזי תעסוקה במדינת ישראל, אלא שירות התעסוקה של מדינת ישראל. ואני גורסת שהוא יעשה את זה גם יותר טוב, בניגוד לאגדות הגורסות, שרק אם תוציא את זה מהמדינה זה יתבצע. אני מצטערת שאני פוגעת ב... כן. אז נסתתמו את טענותיי, אין לי... שאלה אחרונה, כן, מעל אדוני, ג'יין שמי, אני בתפקידי הציבורי, לא רק מזוהה את הנסיגה של המדינה מאחריות, אני גם חש את זה יום יום. אז תגיד מה תפקידך הציבורי. אני מתפקד על עיריית מעל אדוני. ולכן מאוד מאוד מתאים לי לעשות משנוח, להתראות עם השדר יום הזה שהפקדת אותו, כנגד הפרטה. אבל... אני מרגישה שכאן מגיע אבל גדול. אם זו. האם אנחנו בתהליכי ההפרטה מחכים איזושהי התאחדות שהקדימה אותנו ואנחנו רוצים להזדמנות לה בתהליכי ההפרטה המואצים? הדבר השני שמראים אותי... אבל אמרנו שאלה אחת. כן, אבל זה צריך לשאול. נערי האוצר שאנחנו ממהרים לדבר עליהם ‫הם אותם במקום מיוחד. ‫הם מתוך עמנו, הם אוכלים כמונו, ‫למדו באותם בתי ספר, ‫למדו כלכלה, ‫לימדו אותם לעשות חישובי עלות תועלת ‫שאנחנו עכשיו לומדים לעשות. ‫מה קורה כשהם מגיעים לתפקיד? ‫מה משתבש שם? ‫טוב, תראה, קודם כול, ‫זה לא מדויק. כנסיות הפקולטות לכלכלה עד לפני שנים מעטות היה בהם, הן היו חד-מימדיות באופן מפלצתי. אני חושבת שזה ממש בגידת האינטלקטואלים. כלומר, לימדו שם רק קפיטליזם. או רק ניאו-ליברליזם. אוקיי. ממש. שום דיבייט. אתם יודעים מה? אני חושבת שבכל, בחוגים לכלכלה חייבים ללמד מרקס. להתווכח איתו, לקטול אותו, להתעמת איתו, אבל לא למחוק אותו. והרי אתה לא יכול להתעלם מתיאורטיקן כלכלי שעשה משהו ושינה את פני האנושות. לא, אבל רגע, חכה. עכשיו גם את קיינס, אני דיברתי עם המון סטודנטים לכלכלה שלא לימדו אותם קיינס אף פעם. קיינס, לא מרקס, כן? אז זהו, אז יש שינוי, אני מוכרחה להגיד. יש שינוי גם באוצר. קודם כל, ברעיון הכניסה לאוצר, יש שאלות ששואלים ויש תשובות שלא צריך לענות. ואני אומרת את זה כמי שכמה וכמה אנשים שקרובים אל האידיאולוגית, חבר'ה צעירים, כבר נמצאים היום באוצר. אבל הם למדו מה לא אומרים ברעיונות קבלה. הם למדו לעקוף את המשוכה הזאת. אני מוחה על האמירות. בזכות המחאה... לא, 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 חבר'ה, אני חייבת לזוז, אני מתנצלת. הנציג של האוצר ייתן לכם הרצאה. עכשיו, קודם כל יש דברים שאפשר ואי אפשר להגיד ברעיון. אני חייבת להגיד, לשמחתי, שיש היום באוצר ובנגזרותיו כבר כמה סוציאליסטים וסוציאל דמוקרטים. בין היתר בגלל חבר'ה שהם אידיאולוגים והם החליטו, שמו להם למטרה להיכנס לאוצר ולהשתלט עליו מבפנים. והדבר הנוסף הוא, ואת זה אמר לי אודי ניסן, הממונה הקודם על התקציבים, הוא אמר לי שניכרת השפעתם של בוגרי פקם ושל תוכניות אחרות שכבר לא מלמדים בהם באופן כל כך חד-מימדי. ושיש איזשהו שינוי איטי גם במבנה של הפקידות של האוצר. ואני תולה בזה הרבה תקוות, אני חייבת להגיד לכם. ואני מקווה שגם אתם תגיעו לשם ביום מן הימים ותעשו את השינוי מבפנים ותעררו על המונוליטיות האידיאולוגית הנאו-ליברלית של האוצר. עד כאן חברות וחברים. תודה רבה לכם.
להתראות. תודה רבה.